מערכת כיפת ברזל, אני אומר לכם, ולקחת את ההוראות הפעלה שלה, ולהראות לכם מה המשמעות של כל הוראת הפעלה, אחר כך, אפשר לקחת את, את המבנה, של הכיפת ברזל הזאת, ולראות איך המבנה שלה, מה הוא מייצג, כל זה. מה, יש כל דבר שלו משמעות. כל פרט, ולמה עשו את הכיפת ברזל ככה, ולמה היא ככה, ומה המשמעות שלה, יש כל פרט. בואי נקח קודם כל ברמה הכללית. מה אתם אומרים על כיפת ברזל? ברמה, הבנו את המשל נמשל? יפה. מחשבות רעות ויש לך כיפת ברזל מולו. עכשיו... אני רואה משהו אחר. מה אתה רואה? אני רואה כאילו יש כוח אקטיבי, כוח פסיבי. כאילו הכוח האקטיבי שהוא יורה פצצה על מנת לכבוש. הכוח השני שהוא פסיבי בעצם, רק... הוא אקטיבי בהגנה. ועכשיו... הוא אקטיבי בהגנה. כן. אבל אני רואה את זה כאילו כמו, מוחין של האדם, שיש איזו מלחמה של שתי כוחות, כמו הצעקה הזאת במוחין, וכאילו מה, הפתרון של זה? הוא יורה, הוא עוצר, אף אחד גם לא כובש כלום. הפתרון, נשמה... הפתרון זה או שאחד משמיד את השני, או שעושים שלום. אין טריק אחר. או שעושים שלום. אבל איך עושים שלום? כי אני בעצמי עדיין יודע לעשות שלום במוחים. אז אם תגלה איך עושים שלום בין הפלסטינים לישראלים, תגלה איך אתה עושה שלום בינך לבין עצמך. ואם אתה לא יודע... זה איך אני רואה את זה נוגע אליי. אני יכול לעשות שלום בין כולם. למה? כי אני יכול להוביל את שתיהם לאותו רצון. הוא רוצה לכבוש אותך בשביל הלאה. הוא רוצה לכבוש אותך בשביל אלוהים. הוא אומר התנך והוא אומר הקוראן. אני אגיד להם שניכם מטומטמים, מה זה משנה, ונגמר עד היום. זה הכל. אבל כל זמן שהם נאחזים באלוהים, הוא אומר אלוהים שלי יותר גדול, שלי יותר גדול, אתם רבים. ואיך זה בלבוש הפנימי של המוחין שאין שלום כאן? אתה צריך לבדוק שתי מחשבות בתוכך שרבות. אתה חייב להבין את האינטרסים של המחשבה הזאת, חייב להבין את האינטרסים של המחשבה הזאת, וזה נקרא לעשות הסכם שלום. אתה חייב למצוא פתרון שייתן מענה לכל הצדדים. עד שלא כולם יהיו מרוצים, תמיד המשיכו לריב. תמיד אחד יגיד, דפקו אותי. אז כמות הכיפת ברזל... כן, בואי נדבר על זה. זה מאוד תקפי. זה פאסיב אגרסיב. זה כאילו אומר, אני נורא מסכן. אני רק בהתגוננות. אני לא עשיתי שום דבר רע. כל הזמן מתקיפים אותי. אין לי ברירה, אין לי להגן על עצמי. עכשיו תתרכזי משהו יפה. מה אמרת עכשיו? למה זה לא נכון? ומה אני משאל שלא? מה אמרת? תחזיר לו את מה שאומרת, אחר כך תראי למה זה לא נכון. אני אומרת שהכיפת ברזל, למרות שהיא נחשבת הגנתית, היא מאוד התקפית, כי היא משתירה את הצד שיצר את הכיפת מגן, כיפת מגן קורבן, ברזל חשוב, יצר, מבצר את מעמדו כקורבן, ולכן הוא נאחז במקום הזה, והוא אף פעם לא יצא ממנו, וזה שלקח על עצמו כביכול את התפקיד ההתקפי, נתפס עכשיו כנורא שלילי, אבל לא בטוח שהוא השלילי. עכשיו תתרכזי משהו יפה. מה את אמרת בעצם? מה היא אמרה? היא אמרה, אתה יודע, הישראלים, כשלוקחים את הכיפת מגן, מה השם של הפורמלי? ברזל. הישראלים שלוקחים את הכיפת ברזל, זה כאילו כיפה, לא מספיק שאנחנו יודעים גם ברזל. מה, סתם כיפה? שיהיה בטוח שיש לך כיפה. מה, כובד אתה מרגיש את הכיפה. עכשיו תסתכלו. מה היא אומרת? היא אומרת, זה כמו היהודים יצאו ממצרים, היו עבדים, שחררו אותם. אז עכשיו כל שנה הם נהיים עבדים עוד פעם. מנהלים, עושים, ואחר כך נחים, רואים איזה כיף. למה הם עושים כיף להם כל כך בליל הסדר? כי הם סימון נקות. אבל גם אז הם אוכלים מרור, הם לא מסוגלים להשתחרר, כאילו תרגיע, לא, לא, לא. יש לך שנייה. תגיד, בואי שנייה. מה היום האמרה? שברגע שאתה שם כיפת ברזל, אתה בעצם אומר אמירה. אתה אומר, אני פה חף מפשע, זה הוא הפושע. עכשיו, איפה אני משל אצל האדם? שאדם אומר, שברגע שבן אדם נגיד משתמש בחשיבה חיובית, מה הוא בעצם אומר? אני הקורבן, אני חייב לברוח מזה. אני הקורבן, המחשבות האלה דופקות אותי, ולכן אני אתגונן, אני אברח מהם, אני אתגן על עצמי עם איזה חשיבה חיובית, אני אתגן על עצמי עם אמונה באלוהים. כל פעם שירו עלי חץ, אמונה באלוהים. יורים עלי חץ, אמונה באלוהים, אוקיי? זה אני אפשר. וזה כמובן לא עובד, בסוף זה שובר אותך. עכשיו שנייה, עכשיו, תסתכלי משהו טוב. אם מדינת ישראל, עכשיו, למה זה הפוך? למה זה שמדינת ישראל משתמשת בכיפת ברזל, זה אומר שהיא פושעת. רק פושע משתמש בכיפת ברזל. רק פושע עושה כיפת ברזל. למה?
כי אם מישהו בא לפרוץ אליי, ואת בכלל חשבת הפוך, ולמה אני חושב זה? כי אני פשוט חושב יותר מהר ממך. ואני גם מראש יודע ששני הצדדים נכונים. לכן כשאת אומרת משהו, אני תמיד חושב על הערך. לכן יש תמונה יותר רחבה. אל תסתכלי. ברגע שבן אדם, ואם את רוצה לדעת איך יש לי את השכל שלי, יש בספר. אל תשכחי את הפרט השולי, זה יהיה לספר כמו שלי. מכיוון שאתה יודע את המחשבות שלי. לא, אני מדבר ברצינות, אני מדבר ברצינות, כי זה ספר מסוים. כי זה ספר מסוים, שאם יש לך אותו, אתה... יותר מהר, יותר מהר מהזמן. יותר מהר מהזה, עכשיו בוא נתקדם. אני קורא לספר, כן. תחפש את השם שלי באינטרנט ותיכנס לאתר ותראה. זה פשוט... הספר קוראים להיות אלוהים, עכשיו בוא נתקדם. אני אסביר לך משהו. רק עבריין שם בבית שלו כיפת ברזל. כשהוא שם כיפת ברזל זה משהו עבריין. למה? כי אם מישהו בא לפרוץ לשטח שלך, אתה יורה לו בראש. ואם מישהו בא לקח חצים לשטח שלך, אתה יורה לו פעמיים בראש. רק אם אתה לא נמצא פה בזכות, רק אז אתה אומר, תראה, אני לא יכול לראות לו בראש, כי אני פושע, אז בוא נגן על עצמי. אם היית בטוח שזה שלך ומציקים לך, אז היית נלחם בו. אבל אתה אומר, תראה, גם אני פושע בתוך תוכחה. אתה יודע, אני נלחם בו, לא נעים, גם אני פושע, אז בוא נגן על עצמי. שום, הרי רוב המדינות בעולם, אם היו הורים עליהם, מה היו עושות? שוחטים את כל מי שיש להם. היו הורים כלום, מעלים, אתה עושה פה ירה, שמת את הצעה על הראש. זה הכל. אבל פה אנחנו הצבא הכי מוסרי. נכון. נכון? זה הפסיכיות הכי גדולה. זה מה שאמרת בקצוע. זה נקרא קצון לטבח יובל, אבל למה? כי אתה יודע שאתה לא בסדר. אם היית יודע שאתה בסדר, איפה נשמע שמישהו שהוא בסדר, נותן למישהו לתת לו אגרופים? איפה זה נשמע? שאתה מתגונן ולא נותן מכה חזרה, אלא אם כן אתה נוצרי. בסדר? אתה לא יודע, תן את הלכי השנייה, אבל אז למה אתה עושה כיפת ברזל? אבל בעיקרון... מה אתם שגם כותבים, כאילו, מתקיפים ברצועה, שהם יכולים להיות יעדי טרור? תאמיני לי, תקשיבי. התקפה אחת רצינית, אין יותר כוח בכיפת ברזל. אז אם מתקיפים, מתקיפים. פעם אחת, פעם אחת, תן לו על הראש. זה יותר טוב מ-300 כיפות ברזל. המחיר של הפצצה אחת יותר זול מכל הכיפות ברזל ביחד. עכשיו שנייה. עכשיו, מה זה מייצג אצל הבן אדם? מה זה מייצג אצל הבן אדם? כשבן אומר, אני הקורבן, הוא מנסה לתקוף אותי, אני הקורבן, אז נגיד, בוא נגיד לקטע של האמונה. בן אדם יש לו מחשבות שמציקות לו. ואז הוא אומר, לא, אני קורבן, אני בסדר גמור, זה לא, זה הוא השם שהוא מתקיף אותי, זה לא אומר, אני נותן לו חיות. הרי בתכלס, אם מדינת ישראל הייתה פתוחה, שהם פושעים ב-100%, אז לא היה לה גם קשה לשכנע את העולם שהם פושעים ב-100%. ואז היא פשוט הייתה לוקחת ומחסלת אותם. אלא מה? שמדינת ישראל יודעת שהם לא פושעים ב-100%, גם היא פושעת, גם היא גורמת לכך שהם יהיו פושעים. ולכן אתה לא יכול לחסל אותם, כי אתה נותן להם חיות. מה האנלוגיה באדם? לכן אתה רק מתגונן. וכאילו אתה אומר, טוב, בוא נלך נפציץ איזה בית. נו, בסדר, הבנו, מכירים את הסיפור. אתה פה לא מפציץ את זה שירה עליך, את הראש שלו, אתה לא לוקח. אתה מפחד מתגובת הנגד. אבל לא באמת מפחדים. מפחדים? מי מפחד? חכי, נדבר אחר כך על מה המשמעות. זה כמו החלטה, תקשיב, אחר כך נדבר על עוד היבטים. בוא נדבר על היבט הספציפי, על מה מייצג כל דבר. עכשיו, שנייה. עכשיו, מה זה מייצג אצל הבן אדם? אם היית בטוח שמחשבות שליליות הן רק רעות, אם בן אדם היה בטוח ב-100% שמחשבות שליליות הן רק רעות, הוא היה נלחם בהן עד הסוף ומחסל אותן. אבל אתה לא בטוח ב-100% שהן רעות, לכן אתה רק מגן על עצמך מפניהם. אם היית בטוח שהמחשבה הזאת הולכת לחסל אותך, היית רואה את זה מול העיניים איך המחשבה הזאת הולכת לחסל אותך, או אתה רואה, אתה אין דבר כזה, לא נותן לו, אתה לא שם בלילה בשקט, גם אם הוא ירצה הפסקת אש, אתה לא נותן בלילה בשקט. זה כמו טרוריסט, רודף אחריך, ואז אתה מתגונן, עכשיו נגמר לו הכדורים, אומר הפסקת אש, פוס. בדיוק שהם אמרו. לא מה, אבל מדינת ישראל היא מדינה חכמה. כשאומרים לו, רגע, אני צריך להתחמש, הוא אומר, טוב, הפסקת אש. ככה זה עובד, אבל זה עובד. זה מצחיק אותך, אבל זה עובד ככה. הוא אומר, אני רוצה אודנה, אני רוצה זה, אבל אני רוצה להתחמש עוד פעם. זה כל המשמעות של האודנה. זה המשמעות הפורמלית. הפסקת אש לצורך התחמשות. צורך לסיבוב הבא. אתה אומר, טוב, נכון, סיבוב הבא. אחר כך נבדוק למי יש את האינטרס, נכון? אבל לכל אחד יש אינטרס, אבל יש אינטרס גם עם מלחמה, לכל אחד יש אינטרס. יש הרבה אינטרסים.
בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, אם היית בטוח שהחמאס רעים, והיית בטוח שאתה באמת חף מפשע, אז היית מחסל אותם. אבל אתה לא בטוח, לכן אתה רק מתגונן. אותו דבר אצל הבן אדם, ברגע שיש לך מחשבות רעות שמציקות לך, אם היית בטוח שהן רעות, היית פעם אחת ולתמיד מחסל אותם. אבל אתה אומר, לא, תראה, זה טוב לי שהם גם פה באזור. אז שלא יותר מדי, שלא יפרה לי יותר מדי. אז הייתם עוד אנלוגיה. עכשיו בוא נדבר על עוד על הכיפת ברזל הזאת. מה היתרונות וחסרונות? כל דבר יש לו יתרונות וחסרונות. נו, יתרון וחסרון של המערכת. יתרון היא מגנה עליך, נכון? מה החסרון? נגיד עוד משהו לגבי הדבר הזה. כן, נדבר. העניין הוא, בכלל... שנייה. את שמת לב איך לקחתי משהו והפכתי אותו? שאמרת שזה אומר שאתה חף מפשע? אמרתי, באמת אתה חף מפשע, היית הולך לחסל אותו. שמת לב? אתה לא יודעת מה אני אמרתי. שאת לא הבנת שאני הבנתי אותך. תתרחזי. יכול להיות, אבל אתה אמרת את זה בביטחון. כי אני אמרתי מה שאני אמרתי, שזה מגן עליך מחזק, או מקבע את המעמד של בעלי כיפת ברזל, שלי בתוכנו גם, כקורבנים, קורבנים תמידים. אבל אם היית משוכנע בכך שאתה קורבן, אם באמת היית חושב שאתה הקורבן, היית הולך להילחם, אבל אתה לא משוכנע שאתה הקורבן. לא, אתה מנציח את זה. זה מה שאתה רוצה. אני מבין, זה כבר סיפור אחר. אני אומר, אבל אם באמת היית בטוח שאתה הקורבן... לא, אתה לא בטוח שאתה קורבן. זה מה שאתה מציין. כי אתה רוצה לחשוב שאתה קורבן, מסיבות כאלה ואחרות. נכון, נכון, נכון. אבל בעיקרון, אם היית בטוח שאתה קורבן, אז היית הולך להילחם. והיית אומר, הוא פושע ב-100%, אני חף מפשע ב-100%, בוא נחסל אותו. אבל לא, גם אני אשם בזה. כוונה, גם אני רוצה את משהו הזה, גם אני גורם לזה, גם אני אחראי למחשבות, ולכן לא חסר אותם. טוב לי שיש רע. אם אני הייתי בטוח שאני קורבן, אני הייתי זה כאילו לא מודע, זה כאילו בין שקל עצמי כזה, עטוף באיזה כל... אם אני משוכנע שאני קורבן, אז אני מפסיק להיות קורבן. אם אתה משוכנע שאתה קורבן, אתה פשוט נלחם. לא להיות קורבן. אז אתה מפסיק להיות קורבן. נכון, את יודעת למה את לא נלחם? את יודעת למה בן אדם לא נלחם בזה שהוא קורבן? כי אתה אף פעם לא קורבן. למה אתה אף פעם לא קורבן? כי אתה אלוהים. האלוהים שבך שרוצה שתרגיש רע, הוא זה שגורם לכך שלא תלחם ברע. האלוהים שבך, שמתוך בחירה חופשית מוחלטת, רוצה ששם יהיה רע, הוא זה שגורם לכך שלא תלחם בו, כי אתה רוצה אותו. ולמה זה לא השטן? כי גם זה שטן, אז אתה כאלוהים בורא את השטן. הסיבה שהבן אדם לא נלחם, הסיבה שהבן אדם לא נלחם עד הסוף המחשבות הרעות שיש לו, זה בגלל שבתוך תוכו הוא כאלוהים מוצא אותה. אז למה שהוא לכם עד הסוף? ואני יכול למגר אותם? אתה לא צריך למגר אותם. אם תבין שאתה רוצה אותם, אתה לא צריך למגר אותם. אז איך אתם מבינים שרוצים אותם? איך עושים את השלום הזה? מה התשובה? על ידי ששואלים למה זה רע לי, למה זה טוב לי. משהו שרציתי להוסיף. כן. אז בוא נשאל את זה. שאלנו את זה קודם, עכשיו אנחנו בנושא אחר. תבדוק למה זה ככה, מה זה נותן לי, לדוגמה. רציתי משהו להוסיף לגבי זה, כאילו, בקטע הזה בכלל, שאני רואה את ההגדלה גם בפנים וגם בחוץ לגבי ישראל וכל ההורגים שלה וכו'. כאילו... אני רואה שישראל כאומה היא לא החלטית. היא לא אומרת, כמו שאני אומר בפנים, אני 100% רוצה את האמת, ולא זה, כל כך בטוח שאני לא רואה שום דבר. ואם היא הייתה כל כך ככה, וזה לא משנה מה היא הייתה עושה, זה לא משנה. אבל בגלל שכן, אני מחפש את האמת, אבל נהנתי עוד משהו, בדיוק, כן, אני רוצה לעשות שלום, אבל אני רוצה, או כן, אני רוצה לך, לא מספיק. קאץ, שוק, קאץ. מה זאת אומרת, אבל מדינת ישראל זה כמו כל אחד מאיתנו, שיש לנו הרבה קולות בתוכנו. זה בדיוק מה שהוא אמר. הסיבה שאתה לא מגיע לשום מקום, כי אתה לא סגור, מה אתה רוצה? אתה הולך לתת שאתה רוצה להגיע. אם היית מרגיש שאתה רוצה שלום, היית עושה שלום, אתה מרגיש שאתה רוצה ללחם, הייתן לך, אבל עוד לא החלטת. אנחנו עוזרים לנושא של הרצון, זמן שזה בדיוק מה שאנחנו רוצים. אתה רוצה להיות בלא פה ולא שם. נכון, ולכן אתה לא פה ולא שם. למה אתה במצב כזה, ואתה לא בשלום ולא במלחמה? כי אתה לא רוצה לו שלום ולא מלחמה. אם היית רוצה מלחמה, היית מנצח. אם היית רוצה שלום, היית עושה, ואתה לא רוצה לו את זה ולא את זה. אתה מעשה, זה עכשיו, בוא נדבר שנייה אחת על החיסרון של כיפת ברזל הזאת. דיברנו על פלסטר. כן, מה זה מייצג? מה החיסרון? לא, בוא נדבר על החיסרון. מה החיסרון עבורנו? כן, יש בפרקטיקה, מדינת ישראל, מה החיסרונות? אני
עלות, עלות. אוקיי, עלות. יכולת להגב. זה לא 100%. נכון? ובעיקרון זה לא 100% כשאומרים עליך קצת. זאת אומרת, גם זה 100%, גם זה 100% זה התופס. זה 100% כשאומרים עליך קצת. אני מורים עליך 200 במכה, ויש לך רק 100. אז זה 100% כישלון. נכון? עכשיו, מה זה מייצג? כשהבן אדם מחפש את הפתרונות בחיים שלו, כן, תסביר, אתה נמשל. אבל משהו כאילו, מי נתתתי, שכאילו, בן אדם מחפש, משקיע, מחפש את האושר שלו, הולך, מחפש לעבוד לו קרייר, עוד עניינים, הולך, עושה את כל הסיבובים בעולם, הוא בסך הכל מחפש רק שיהיה במקום הזה. לדחות את הבעיה לסבב הבא. כל פעם יש בעיה, הוא מחפש רק כל הזמן, הוא משקיע המון המון משאבים, המון משאבים, בסוף שלנו הוא לא פותר את החיים. אבל, שתדעו לכם שזה באופן מודע. נגיד לאחרונה שדיברו עם ברק, לאחרונה שהיה איזה רעיון, אז הוא אמר בפירוש, פעם בכמה שנים, צריך ללכת לי לכנס לעשות ולהילחם. זה מה שאומר, פעם בכמה שנים. אז רציתי להגיד לך שמבחינת חסרונות, זה משרת למשל אנשים כמו מצוין. זה האנשים שרוצים שיהיה את החסרונות, נכון? זה מי, למי יש לאינטרס? הם ניזונים מזה. כן. לאלה שמוכרים לדוגמת המערכת, יש להם אינטרס. אז שמי שאתה שוודיה, לא צריך שר ביטחון. נכון, נכון. יש מדינות שגם אין צבא. יש כל מיני וריאציות. אוקיי, עכשיו, אז, אבל בוא נדבר, אז הבנו בעיקרון, בפשיטות, זה לא כל כך מורכב להבין את זה. אתה עד שלא תחסל את הרע בשורשו, זה מהות מה שאני בא להגיד. או שתעשה שלום עם הרע, או שתחסל אותו. אין לך ברירה. או שתפסיק להשתמש בשכל, או שתשתמש בו עד הסוף. אתה לא יכול... אם השכל שלך מציג לך, זו שפעם אחת תסתדר איתו, או שתפסיק להשתמש בו בכלל. אתה לא יכול... כן, כאילו אי אפשר. עכשיו, בפרקטיקה, מה מדינת ישראל אומרת? זאת אומרת, אתם תפסיקו לראות, אנחנו נפסיק זה, אוקיי? אבל זה, אבל זה דבר שבהיגיון הוא בלתי נתפס בעיקרון. אתה עכשיו נמצא בקרב, מישהו מנסה להתנקש בך, ואתה נלחם בו, וזה בערך שהוא נופל לך סטופ. זה רע, טוב, טוב, אז טוב. זה מה סטופ, אבל הוא קם לעוד סבב. הם מודיעים ומצהירים שהכוונה שלהם זה לחסל אותך. כן, זה לא שום אומר, תקשיב, הבנתי שטעיתי, אני מבקש מחילה, אני חוזר בי, לא יירה בכלל יותר. הוא אומר, לא. רק איזה זמן. אבל הפשע והרשע זה שאתה יודע את זה. שהמדינה יודעת את זה, אומרת, טוב, בסדר. נו, מה משמעות העניין עבורכם? מה זה מייצג? רבי נחמן אמר את זה במשפט אחד, וכמובן שגם זה נמצא בספר, לחסל את הרע בשורשו. השורש, פעם אחת חייב לחסל את המקום שמנו מגיעות המחשבות הרעות. לא מוכן להסתפק באיזה שורי אלה מחשבות רעות. אני רוצה לבדוק מאיפה הם באות ולוודא שלא יבואו יותר. המוסר. ומה הם הטובות? מה איתם? הם שרו. לא מה שאני בא להגיד, האבסורד הוא, שאתה יודע מראש שעכשיו הם הולכים לאסוף עוד נשק, וכמו עם החיזבאללה. אתה יודע מראש שעכשיו הם עוד פעם. כאילו, מה התכלית בזה? זה, יש משפט שאומר, ככלב השב על כאו, כן כסיל שונה בעיוולתו. כאילו, כמו כלב ש... למרות שהכלב יותר חכם, אבל בעיקרון זה כמו כלב שמקיא, ואחרי שהוא מקיא הוא הולך לאכול את מה שהוא הקיא, ככה בן אדם הכסיל חוזר על הטעויות שלך. כאילו, אתה יודע שהוא מחר ילחם איתך עוד פעם, אז מה העניין? סגור עניין, וזה... אבל יש מישהו שיש לו אינטרס שתהיה נפרדות. יש מישהו ש...